כל האנשים, hello it's me, I'm looking for me, אוקיי, חינוכית, סתם לא זה לא חינוכית, יאללה, בוא נתחיל, יואו, טם טם טם, מה זה, אין לי כלום כסף, אני חייב להשיג, יותר נכון, אני אקנה, מה אני אגיד לכם? אין לי כוח, כי תסתכלו כמה יהלומים יש לי, לא אכפת לי. טוב, אתם יודעים איך, כי זה כל הקטע של הסרטון, זה מה שאנחנו לומדים. קוראים לזה... איך? לא שמעתי. צ'י, טי, אי, יופי, אמרתם טוב. מה זה חרז? תסתכלו, יש לי את האלקטור וויזארד, את כל האנשים החדשים. כמובן עוד שנייה אנחנו נראה לכם איך יש אותם, ועכשיו נראה לכם איך לעשות שיטים. ובכן, יש לכם וואטסאפ, אתם צריכים להיכנס לוואטסאפ. לכל אחד יש את לכל אחד יש את הדבר הזה, תסתכלו על כל האלה שלכם, תכתבו עמית פרל, יהיה לכם עמית פרל, כמו שאתם רואים עכשיו אני אכתוב עמית פרל, והנה יש כאן עמית פרל, כמו שאתם רואים, אתם לוחצים, ועכשיו תסתכלו, זה טוען, אחרי זה יראה לכם כאן כזה משהו, עוד שנייה זה גם יראה לי, פשוט לי יש את זה כבר, אז זה לא מראה לי, אבל לכל אחד זה יראה, וזה יעבוד לו, אחרי זה יהיה לו כזה משהו כאן, אבל לי זה לא יראה, כי לי כבר יש את זה, אז בואו נחזור לקלאש רויאל, וחזרתי לכם. מה? איך זה בזבז לי? וואלה אכבר. שיט. מה קרה? עכשיו אין לי כוח לעשות את כולם, אני רק עושה את הזה של זה. זה לוקח שנה אם אני עושה משהו אחר. זה היחיד שלוקח לאיזה דקה. יופי, יאללה. אני לא אגיע כאן למיליון כי אין לי כוח עכשיו. וכמו שאתם רואים יש לי אנשים גם שיש להם מקס, וכמו שאתם רואים עכשיו אני אסביר לכם על האנשים החדשים שיצאו. קודם כל אתם רואים את האלקטור וויזארד, שזה קלף הוא קלף שהוא יצא, והוא מוריד 292 דמג', הוא עושה 5 מאיות פריז, לוקח לו שנייה ו7 מאיות לעשות כאילו זאפ על הזה, וזהו. ועכשיו בוא נעבור לקלף הבא שיצא, שזה, התבלבלתי, שזה, ולא יש 9 אנשים, או לוקח, לכל אחד מוריד דמג', כל אחד שלו מוריד דמג', ועכשיו בוא נעבור לקלף הבא, שאני לא זוכר איך קוראים לו, אבל טוב. הוא מוריד 204 דמג' בשתי מכות, ושזה מאוד טוב, וקיצר הוא מאוד טוב, ו5 כאלה הוא יורה לא שכחתי איך. טוב, אז בוא נעבור לקלף אחר. גם יש את הקלף, איפה הוא? הקלף הזה, שהוא גם חדש, שהם קופצים, זה מוריד 716 חיים, שזה די הרבה, ו358 דמג' למכה, שניהם ביחד, ואני חושב שזה המון. ובוא נעבור קלף, ויש גם את הקלף הזה, שהוא קלף
שיש לו, הוא מוריד 135 דמג', הוא כמו אקסבו, רק שיש לו הרבה פחות חיים, ורק שהוא גם יכול ללכת. ובוא עכשיו אני אעשה משחק, אני רק צריך לעשות הרכב, ויאללה ביי, אני אחזור אליכם. וחזרתי אליכם. כמו שאתם רואים זה ארנה 9, וזה ארנה 9, זה ארנה החדשה שתצא, והיא ארנה מאוד יפה לדעתי, וכמו שאתם רואים, אני לא בטוח אם הוא יכול להעיף לשם. הנה, שימו אייס וויזרד. עכשיו אני אשים אותם. אתם תראו שהוא גם מאוד מהיר, והוא גם מוריד המון כאלה, שזה טוב מאוד. ועכשיו אתם תראו את האלקטרו וויזרד, שזה משהו חדש, והאיש הזה שהוא כמו אקסבו, קוראים לו, שכחתי איך קוראים לנו, דארק אקסבו, לא. אני לא זוכר, אבל לא משנה, שילשתי אותו, כי הקלפים החדשים מאוד טובים לדעתי, יאללה ביי, אני אחזור אליכם. לא. חשבתי שזה ייקח שעות על גבי שעות, כמו שחשבתי, כמו תמיד. עזבו. כמו שאתם תראו שטרומיסקיטיר זה קלף מאוד טוב לדעתי, ובחיים שלי לא שיחקתי איתו, אז אני לא ממש יודעת דברים עליו, ועכשיו אני אשחק איתו, ועכשיו לא רק אתם תלמדו, גם אני. מה זה אחרה? זה כמה זמן? מה זה? מה זה? יש עד לבל 20, אני חושב. סתם עד 11. ואני אחליף את זה במקום וויץ'. אתם תראו שזה קלף מאוד טוב, ויאללה ביי, אני אחזור לכם. וחזרתי לכם. כמו שאתם רואים, יש כאן את האנשים החדשים, כמו שהסברתי לכם מקודם. הוא שם לי אותו, אני אשים אותו. שם לי בייבי דרגון, אני אשים לו אייס וויזרד. אני כבר אומר לכם, רוב פעמים, זה טוב מאוד לעשות הגנה, כי הגנה זה רוב פעמים עוזר, כי זה לא... עזבו, לא משנה. עכשיו אני אשים את האלקטרו וויזרד, הקלף החדש, וכאן אני אשים... שתי אלקטרו וויזרדים, זה די הרבה. לא הכי הרבה, אבל זה די הרבה. לדעתי. טוב, כמו שאתם רואים, עוד פעם שילשתי אותו ולא יכלתי להראות לכם, אז עוד פעם אני אשחק ואני אראה לכם את הטרימוסקיטיר. עכשיו אני אחכה לטרימוסקיטיר ואני אשים חר דברים, ויאללה ביי, אני אחזור אליכם. וחזרתי לכם אנשים. כמו שאתם רואים, יש לי עכשיו את הטרימוסקיטיר, אבל עכשיו זה לא זמן טוב. אז שיט. עוד שנייה אני אשים את הטרימוסקיטיר, פשוט אין לי מספיק אליקסר, זה עולה המון אליקסר, שזה באמת הרבה, לדעתי. 9 אליקסר זה כמעט הכי הרבה אליקסר שיש במשחק, הכי הרבה זה 10 אליקסר. אני אומר שזה אפיק מאוד טוב, לדעתי, והוא גם מוריד המון דמג', וכמו שאתם רואים, הוא... ב3 שניות הוא יכול להרוס קיק טאורים לבל מקס. וזה היה משחק מאוד קל. ויאללה ביי.